קפטן זלוג, יצאנו מפולין המסריחה, הגענו לברלין. בן זונה פה. בירות טובות, הנה רקי. תנינים, תנינים, סרטנים. נחשים. נחשונים. בוא, צלם את זה. פגשנו פנקיסטי. דנטה? דנטה. יאר. צלם אחי, צלם, זה פסיכי, יש לך פה כל דבר, שום דבר לא חוזר על עצמו. הכל, אתה רואה אצלה, חרמש, ירקות, דקה. תראה, דקה, צלם אותו. זה הכי פסיכי, אני נפטון. תראה את הבחור שמחזיק אותו, הוא עובד קשה. כן, בחור שיושב שם עובד מאוד קשה. ואת הכלב ים. ואת האיזה הזאת. הכל מבוסס על מיתולוגיה. רואה את אמנון, דגים, צלופחים, ילד מקסים. Okay.